שלום, מה קורה מעניינים? האמת שבדיוק סיימתי לצלם סרטון, האמת את הלוק שיש עליי עכשיו. דפק לי בדלת שליח והביא לי את הקופסה של גלם גורו, אז חשבתי למה שאני לא אצלם סרטון? אז היי, אם אתם חדשים אצלי בערוץ אני סתיו, אני מעלה סרטונים כל פעם שיוצא לי, אפשר להגיד. ואם אתם עדיין לא רשומים אז אני מאוד אשמח שתרשמו בלחיצה על הכפתור הרשם כמנוי. והסרטון היום הולך לעסוק בעצם בפתיחת קופסה של גלם גורו, כמו שכבר אמרתי הרגע. זו בעצם קופסת האביב, קופסת אפריל. אני אפתח אותה ביחד איתכם, היא די כבדה, אז אני סקרנית לדעת מה יש בפנים. ובזמן שאני פותחת אותה, אני אשתף אתכם שאם אתם אוהבים את הלוק שעליי, זה בעצם אתגר של איפור בחמישה מוצרים, שלדעתי יעלה לפני הסרטון הזה. בדיוק עכשיו סיימתי לצלם אותו, אז אם בא לכם לדעת איך יצרתי את האיפור הזה מחמישה מוצרים בלבד, אז יהיה לזה לינק בתיבת המידע וגם יופיע איפשהו על המסך. אני כבר רואה מוצר אחד בגודל מלא. מה שאני רואה זה שקיבלנו מוצר של אינגלוט בגודל מלא, קוראים לזה AMC, Face and Body Bronzer. מדהים, אני מתה על זה, זה בטח כמו RCK. אוקיי, Face and Body Bronzer, זה בקבוק כזה. בואו ננסה אותו ביחד. מעניין אותי איך מגיעה הפתיחה שלו. יופי. משאבה, בדיוק מה שקיוויתי שיהיה. אין פה גוונים, זה כנראה גוון אוניברסלי, זה בקבוק די גדול של 150 מיליליטר. ממה שאני מתרשמת הוא בעיקר נותן לאור ברק, וגוון, כן, אז לא מסוגלת לדחות סיפוקים עם הטבעות, עם הבגדים, עם הכל. אז זאת היד עם ה-AMC, זאת היד בלי, זו בהחלט יותר מבריקה ונראית יותר טוב, אבל לגבי הצבע, תגידו לי אתם אם אתם רואים הבדל, אני כרגע עדיין לא רואה הבדל, אבל אני אוהבת ברונזרים, ואני אוהבת ברונזרים נוזליים במיוחד, אז מבחינתי הקופסה הזאת נפתחה מאוד מאוד בטוב. ואם אני לא טועה, זאת פעם ראשונה שאנחנו רואים מותג אינגלוט בגלמגור, אז ברוכים הבאים. וזאת הקופסה, ככה היא תמיד מגיעה, מאוד מתאימה לאיפור שלי בגוונים הסגולים האלה, תודו. הפתעה, מוצר של מינוס 417. הם מופיעים בכל קופסה. Aromatic Body Moisturizer. עוד קרם גוף, אני לא יכולה להגיד שאני מופתעת, אבל המוצרים של מינוס 417 הם טובים. אני פעם ראשונה רואה מוצר שמגיע בוורוד, הם בדרך כלל כאלה או חומים או כחולים. זה ארומטי, כתוב על זה באנגלית וברוסית לדעתי, ולא יודעת, יש לי כל כך הרבה קרמים פתוחים. לא מעט מהם בזכות קופסאות היופי שאני מקבלת, אז אני כרגע לא אפתח את זה עדיין, אבל זה מוצר בגודל מלא וזאת חברה טובה. זאת חברה באמת באמת שאני אוהבת, המינוס 417, הם טובים. יש פה מוצר מעולה של טרזמה, זה בעצם מסכת השיער קרטין סמוד, intensely replenishes each strand deep treatment mask. הסדרה של הקרטין של טרזמה היא סדרה מצוינת וזה מותג חדש בארץ. ואני חושבת שהמסכה הזאת אולי זה 40 שקל בסופר או בסופר פארם, אז זה גם כן מוצר בגודל מלא ומוצר לא כל כך זול, ואני אוהבת את המוצר הזה ואני משתמשת בו, אז מגניב. יש פה ג'ל רחצה מוקטן של לוקסיטן, שזה מותג מדהים ואהוב, וזה נראה לי בריח של הוורבן. כן, אוקיי, אחלה של שיחוק גלם גורו, זה במקרה אחד הריחות שאני הכי אוהבת מלוקסיטן, ולוקסיטן זאת אחת החברות שאני הכי אוהבת, אז מדהים. יש לנו פה לק מוקטן, זה לק של נראה לי OPI, כן יואו, הוא מה זה שחור, אני לא מצליחה לראות מה השם שלו. הוא או שחור או סגול, זה בעצם לק מוקטן של OPI, שזאת חברה מעולה, גם כן. עשו שיעורי בית והרחיבו את טווח המותגים שלהם, וזה מאוד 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 משמח אותי באופן אישי, כי הרגשתי קצת חזרתיות, כמו עם המינוס 417, אבל יש פה לא מעט דברים חדשים, ואחד מהם זה המוצר הזה של וישי. זה בעצם נראה לי כמו מים מיסלריים, כן? זה One Step Cleansing Micellar Solution, וזה בגודל מוקטן, וזה מצוין לנסיעות, וזה מצוין להתנסות, ווישי חברה מדהימה, אז מעולה. ולמוקטן האחרון, שזה בעצם דוגמית, זה של חברת לנקסטר, Total Edge Correction, זה Eye Cream, כן, זו דוגמית, בגודל 3 מיליליטר, וכן, האמת, אני לא כל כך מבינה למה הם מצרפים דוגמיות בגלם גורו, כאילו, בכל סופר פארם, נותנים לנו דוגמיות כשאנחנו מבקשות, אז למה להוסיף את זה לקופסה? לא רואה היגיון בזה, אבל לנקסטר חברה נהדרת, אז אני לא מתלוננת. טוב, בואו נסכם. קופסה מגניבה מאוד, אביבית מאוד, יש בה גם לק, גם מוצר לטיפוח גוף, מוצר לשיער, מוצר לפנים, ומוצר איפור בגודל מלא של חברת אינגלוט, שאני עדיין
מגבשת דעה עליו, הוא כן נותן ברק, אבל לגבי השיזוף, אני חושבת שיזוף עדין, עדין מאוד, אני אבדוק אם זה מתפתח, ואם כן, אני אכתוב או הערה פה איפשהו, או בתיבת המידע. יש לי טלפון. זאת אחת הקופסאות, נראה לי, היותר נחמדות שהיו לגלם גורו מאז שאני לפחות התחלתי לקבל את הקופסאות האלה. אני חושבת שהמוצר של אינגלוט סופר סופר מעניין, אני נורא רוצה לראות לאן זה ייקח אותי המוצר הזה ומה אני אחשוב עליו ברגע שהוא ככה יתקבע. גלם גורו, הצלחתם להרשים אותי החודש. כל הפרטים לגבי איך להזמין את הקופסה, העלות שלה וכן הלאה היו בתיבת המידע. וזהו, אני עכשיו אפרד מכם כאן. אם אתם עדיין לא רשמו לערוץ, אני מזכירה לכם שזה בדיוק הזמן להירשם, כי אני בעיצומו של ולוג אביב כזה, כאילו באפריל אני מעלה הרבה סרטונים, אז אם בא לכם להיות חלק מזה, פשוט תלחצו על הרשם כמנוי, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ושוב, אני מזכירה לכם, אם אהבתם את הלוק הזה, אז תיכנסו לראות את המדריך איפור על איך יצרתי אותו. אני אפרד מכם עכשיו בחיבוקים ונשיקות, ונתראה בסרטון הבא. אוהבת אתכם המון, ביי ביי!